בעזרת השם נתחיל היום מעשה בסיפורי מעשיות, המעשה השלישי שנקרא מעשה מחיגר. ובדרך כלל כשאנחנו מתחילים את הסיפורי מעשיות אז אנחנו מציינים את זה שהסיפורי מעשיות כמובן זה לא סיפורים כפשוטם, אלא זה דרך של משל ורמז שרבנו מלמד אותנו ומגלה דרכים ויסודות מאוד עמוקים בכל סדר הנהגת העולם, מבריאת העולם ועד הגאולה וגם אחר כך, מה שעובר בכלליות על עם ישראל, מה שעובר על כל אחד מאיתנו באופן פרטי. ומכיוון שהדברים מאוד עמוקים, על כן רבנו כותב בתורה סמך בלקוטי מוהר"ן שאי אפשר היה לגלות את הדברים כפי שהם, שהתורה יותר מדי, לא יותר מדי, אלא שהיא מאוד חכמה, מאוד עמוקה ומגלה סודות, אז אי אפשר לגלות אותה לעם ישראל, אי אפשר לגלות אותה כפי שהיא. צריך להלביש את זה בסיפורי מעשיות. שם מסביר רבנו בתורה סמך שיש בזה דרך של תיקון מאוד, מאוד, תיקון מאוד גדול, בזה שהצדיק מלביש את התורה הגבוהה מאוד דווקא בדרך של סיפורי מעשיות. רבנו למעשה, היוצא מתוך דברי רבנו, שעיקר הגאולה והתעוררות התשובה של עם ישראל תלויה בגילוי הסיפורי מעשיות, כי זה התורה שמעוררת את הנשמות, מעוררת אותם מתרדמתם. אז עד שבוע שעבר למדנו את המעשה הראשון, ובעזרת השם היום נתחיל במעשה השלישי. המעשה נקרא המעשה מחיגר. רבנו מתחיל את הסיפור, מעשה בחכם אחד קודם מותו קרא את בניו ומשפחתו וציווה אותם להשקות אילנות. גם יש לכם רשות לעסוק בשאר פרנסות, אבל בזה תשתדלו להשקות אילנות. אחר כך נפטר החכם והניח בנים. והיה לו בן אחד שלא היה יכול ללך. והיה יכול לעמוד רק שלא היה יכול ללך. והיו אחיו נותנים לו די סיפוק די פרנסתו, והיו מספיקים אותו כל כך עד שנשאר לו. והיה אותו הבן שלא היה יכול ללך, מקבץ על יד על יד ממה שנשאר לו מפרנסתו, עד שקיבץ סך מסוים. וישב עצמו, למה לי לקבל הספקה מהם? טוב שאתחיל לעשות איזה מסע ומתן. ואף שאינו יכול ללך, יעץ בדעתו לזכור לו עגלה ונאמן הוא בעל עגלה, ויסע עמהם ללייפסיק, זה עיר גדולה של מסחר בגרמניה, ויוכל לעשות המסע ומתן אף שאינו יכול ללכת. זה התחלת הסיפור. מכאן ואילך זה כל מה שקורה לבן הזה. לבן החיגר הוא הגיבור של הסיפור, כל המאורעות שעוברים בסיפור, זה הכל מסופר למעשה על הבן החיגר הזה. עכשיו נתחיל בעזרת השם מההתחלה, לראות קצת עד כמה שרבי נתן אומר, כמה שאנחנו מתבוננים בסיפורי מעשיות זה כטיפה מן הים. נתחיל להתבונן בטיפה הזאת, כי בשבילנו גם הטיפה היא הרבה. אז החכם שציווה את, קרא למשפחת, בנה בבני משפחתו וציווה אותם להשקות אילנות, בכלליות זה מרמז, החכם זה הצדיק. הצדיק זה אותם נשמות שהקדוש ברוך הוא נתן להם תפקיד, לעסוק בתיקון נשמות ישראל. מדוע כאן בסיפור רבנו מציין שהצדיק נקרא חכם? רבנו אומר בתורה ח' חלק שני בליקוטי מוהר"ן, שהוא שואל שם את השאלה, במה נאפיין את המנהיג האמיתי של עם ישראל? מה התכונה של האדם כדי שהוא יהיה המנהיג האמיתי של עם ישראל? אז אומר רבנו, חייב להיות לו חוכמה מיוחדת, מה שאין כן בשאר עם ישראל. כי אם לא כן, אם אין לו את החוכמה המיוחדת הזאת, אם כן למה הוא מנהיג ולא מישהו אחר? צריך לדעת שבקדושה, ברוחניות, שזה בעצם ההנהגה, סדר ההנהגה האמיתית, זה לא פוליטיקה. זה לא מי שעושה הצגות יותר יפות, או יש לו יותר מתוחכם בעניינים של הפוליטיקה, אז הוא נבחר. זה לא הולך ככה. זה, כדי להנהיג את עם ישראל, זה הנהגה אמיתית. הנהגה אמיתית זה, עכשיו מסביר רבנו, הכוונה היא שיש אדם, כמו שהיה בתקופת משה רבנו, שהוא ודאי היה אז המנהיג האמיתי של עם ישראל, דוד המלך, בזמן שמואל הנביא וכן הלאה, אז רבנו מסביר שהקדוש ברוך הוא משפיע לו חוכמה מיוחדת, ובכוח החוכמה המיוחדת הזאת הוא יודע להנהיג את עם ישראל. כי אם אין לו חוכמה מיוחדת, שם רבנו קורא לזה בחינת רוח הקודש, על כן למה הוא המנהיג ולא אחר המנהיג? מי אמר שרובן יותר טוב משימון? במה רובן יותר טוב משימון? זה שהוא פוליטיקאי יותר טוב, זה לא עושה אותו המנהיג האמיתי של עם ישראל.
המנהיג האמיתי של עם ישראל צריך להיות שיהיה לו משהו שאין בכל שאר עם ישראל. יתר על כן, יש ספר שנקרא ספר הדעה של הבעל הלשם שמו בהחלמה, זה היה סבא של הרב אלישיב, והוא כותב שם שככל שהמנהיג הוא יותר במדרגה רוחנית גבוהה יותר, במה זה בא לידי ביטוי? שיודע להדריך כל יהודי ויהודי לפי שורש נשמתו הפרטי והמיוחד. הוא יודע שבא אליו בן אדם, הוא יודע בדיוק מאיפה הנשמה שלו, מה תכונותיה, מה שורשה, מה עבר עליו, ואז הוא יודע להוליך את האדם הזה לפי העניין הפרטי שלו. מה שמאוד קשה, נראה את זה קצת יותר בהמשך, מה שלאדם אחר מאוד קשה. אנחנו, למשל, כשאנחנו מדברים דיבורים של אמונה או של התחזקות, או של דברי תורה אחד עם השני, הצעיר לדעת כלל, אנחנו מדברים עם השני לפי הבחינה שלנו. מדוע? כי אנחנו לא יודעים איפה הנפש של השני נמצאת, ומה הוא בדיוק המקום שלו ומה הוא צריך. לכן צריך לדעת איך לדבר, כי אתה לא יודע באמת איפה המקום של השני ומה הוא צריך לשמוע ומה צריך להגיד לו. אבל צריך לדבר דברי תורה ואמונה והתחזקות, אז אנחנו מדברים. אבל צריך לדעת את זה, אני באמת לא יודע מה המקום של השני. לכן חז"ל אומרים לנו, אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו. אתה לא יכול לדעת איפה החבר שלך עוסק. זה הלכה למעשה לגבינו, מה שזה אומר, אף פעם אל תדבר בנוקשות ובתוכחה ובתקיפות עם החבר שלך. למה? כי אתה לא יודע באמת מה הוא צריך. לך, אולי לך עכשיו זה טוב לשמוע, או אתה יודע עכשיו עניין מסוים, ולך זה אמת. היכולת של השני זה בכלל לא האמת. לכן, המושג חכם, שהצדיק נקרא חכם, זה שהוא יודע להלך כנגד רוחו של כל אחד ואחד. כתוב, באור החיים הקדוש מפרש את זה על הפסוק, שהמשה רבנו ביקש בפרשת פנחס, המשה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, יפקיד, שהקדוש ברוך הוא הודיע לו שהוא לא יכניס אותם לעם ישראל, אז משה רבנו מבקש מהקדוש ברוך הוא, יפקיד איש על העדה אשר רוח בו, אשר יוציאם ואשר יביאם. אז שואל אור החיים הקדוש, יפקד איש על העדה אשר רוח בו. מה הכוונה? מה זה רוח? לאיזה בן אדם חי אין רוח? מה הכוונה רוח בו? אז אומר רש"י, רש"י מסביר, לא סליחה, אור החיים הקדוש אומר, שרש"י אומר כך, רש"י אומר אשר ידע ללכת כנגד רוחו של כל אחד ואחד. מסביר את רש"י, אור החיים הקדוש, אומר מה זה ללכת כנגד רוחו של כל אחד ואחד? שהמנהיג של עם ישראל יבין את מקומו, את המציאות הנפשית, הרוחנית, של כל יהודי ויהודי, וידע להדריך אותם לפי המקום שלהם. זה הבחינה של החכם. הבחינה של החכם זה החוכמה המיוחדת. ובאמת המנהיג האמיתי של עם ישראל, זה המנהיג אשר איש אשר רוח בו, שיש לו בחינה כזאת שהוא יודע, הוא מבין כל אחד ואחד, ויכול להניג ולתת עצה ודעת לכל אחד ואחד לפי בחינתו. לכן רבנו קורא בסיפור הזה לצדיק בשם החכם, על שם הנקודה הזאת, על שם הנקודה הזאת. המוסיף הזה, כמו הספר שהזכרנו קודם, ספר הדעה, אומר על שלמה המלך, כתוב, בטרף חוכמת שלמה מכל מיני קדם. אז אומר, בני קדם זה האבות הקדושים. אז לכאורה, הפסוק נשמע ששלמה המלך היה חכם יותר מכל אדם על פני האדמה. וכי זה מסתבר, מה עם משה רבנו? מה עם אברהם יצחק ויעקב? אז מסביר הלשם שלא בכל דבר הייתה חוכמתו גדולה מכל אדם אחר. בכמה בחינות מסוימות הוא השיג יותר מכל אדם אחר. ואחד הבחינות הוא, וישב על כיסא השם, כתוב על שלמה המלך, וישב על כיסא השם, מה זה וישב על כיסא השם? שכמו שהקדוש ברוך הוא מנהיג כל אדם ואדם לפי שורש נשמתו, זה השיג בחוכמתו שלמה המלך, איך להנהיג את עם ישראל כל אחד ואחד לפי שורש נשמתו. אז זה כל הנקודה שבעצם המנהיג האמיתי של עם ישראל. אנחנו שומעים כל מיני רצים לשלטון, זה אומר תבחר בי להיות ראש השלה, זה אומר תבחר לי, צריך לראות, לבדוק אם הם באמת יש להם כזה רוח הקודש שהם יודעים להניג כל אדם ואדם לפי שורש נשמתו. זה אם כן אז נבחר בהם, אם לא אז זה לא בדיוק זה. אז זה החכם, וקרא את בניו ומשפחתו וציווה אותם להשקות אילנות. בניו ומשפחתו של החכם זה כלל עם ישראל, זה התלמידים שלו. התלמידים של החכם נקראים בנים, כמו שכתוב, כל המלמד את בן חברו תורה כאילו ילדו. אז הבחינה של התלמידים והבנים זה אותה בחינה. פה הוא מצווה אותם ואומר להם,
העיקר זה להשקות אילנות. מותר לכם לעסוק גם בשאר פרנסות, אבל העיקר זה להשקות אילנות. מה זה העניין? מה זה העניין של להשקות אילנות? התורה קוראת לאדם כי האדם עץ השדה. יש כמה רמזים מה זה העניין, על מה מרמז האילן. אנחנו רואים אין בתורה עצמה ואין בתורת הקבלה בסוד, אנחנו רואים שהאילן מרמז על הרבה הרבה דברים רוחניים מאוד. לכן גדול המקובלים, הספר הגדול ביותר בקבלה שהוא גילה נקרא עץ החיים. התורה מגלה לנו שבגן עדן יש עץ החיים, עץ הדעת טוב ורע, האדם נקרא עץ השדה, העולמות, כל עולם נקרא אילן בפני עצמו. מדוע התורה והצדיקים משתמשים במושג אילן כדי להמשיל בו אין את האדם עצמו ואין את כל העולמות הרוחניים דווקא במושג אילן? למה לא לקחו מושג אחר? מכיוון שיש במבנה האילן יש משהו שהוא מאוד כללי. האילן, בוא נתבונן איך האילן בנוי. האילן בנוי, יש לו שורשים. השורשים שלו, עיקר החיות והכוח, צמיחה של האילן, בעצם נובע מהשורשים שלו. משם הוא יונק בעצם את כל חיותו. לאחר מכן יש את גוף האילן, בדרך כלל זה הגזע. יש את גוף האילן, וגוף האילן הוא משמש בעצם למעבר. המעבר אחר כך לענפים, לעלים, שזה יותר בחינת היופי של האילן, אבל בעיקר התכלית של האילן, זה בסופו של דבר הפירות, לתת פירות טובים. כך גם העולמות והאדם בנויים, בצורה כזאת, שלכל עולם, ואני אדבר אולי יותר מבחינת האדם, לכל אדם יש שורש. השורש, משם עיקר החיות והיניקה, והכוח של האדם הוא מקבל מהשורש שלו. אבל כמו השורשים של האילן, שהם נעלמים, ואנחנו לא רואים אותם בעין, כך גם האדם לא יודע, לא מודע לשורשים שלו. הוא לא יודע בעצם מאיפה הוא מקבל את הכוחות שלו. ולאחר מכן אנחנו רואים את כלליות הדעת, הכוחות של האדם, שזה נקרא גוף האילן, שזה כנגד כלליות הכוחות והיכולות של האדם, אבל העיקר זה מה האדם פועל בעצם עם הכוחות שלו, שזה הפירות של העשייה של האדם. כי יכול להיות כוחות מסוימים, שתי אילנות, שני בני אדם עם אותם כוחות, אחד משתמש בהם לטוב, יהיה לו פירות נפלאים. אחד לא משתמש בהם לטוב, אז לא יהיה לו שום פירות מהדבר הזה. אז לכן יש, בכלליות יש לו את השלושה חלקים האלה, שורש, גוף האילן והפירות של האילן. כך זה בעולמות, כך זה באדם. לכן רבנו אומר, העיקר זה להשקות אילנות. יש כמה הבנות, מה זה להשקות אילנות. ההבנה הפשוטה ששייכת לכל אחד מאיתנו זה, להשקות אילנות זה הכוונה להשקות את בני אדם. הכוונה ללמד בני אדם, להעיר לבני אדם חוכמה בינה ודעת והבנה ועצות איך בעצם לחזור בתשובה ואיך להתקרב לקדוש ברוך הוא. רבנו אומר, זה היסוד הגדול ביותר. צריך לדעת, היום בעולם הזה יכול להיות שבתקשורת לא מכבדים כל כך מישהו שמדבר דיבורים של אמונה, מי שמחזק, יכול להיות שלא תמיד מעריכים בן אדם כזה. זה לא מקבלים את הכבוד הכי גדול בעולם. למשל, מי ש... הוא יודע ללוות בכדור יותר טוב, אז הוא הרבה יותר מכובד וגם בדרך כלל עשיר, ממי שיכול לדבר דיבורים של התחזקות ושל אמונה. אבל זה נקרא אלמא דשיקרא. אלמא דשיקרא זה שמכבד את מי שלא צריך לכבד, מבזה את מי שכן צריך לכבד, הכל זה הפוך, הכל זה בחינה הפוכה. רבנו אומר שבאמת בשמיים, שזה אלמא דקשות, זה עולם האמת, זה ההסתכלות האמיתית, רבנו אומר, העיקר זה, מה שאנחנו מחזקים את עצמנו ומחזקים את אחד את השני בעניין של אמונה, של תשובה, של להתקרב לתורה, זה העיקר. בעולם הזה, כמו שאמרנו, זה לא נחשב למי יודע מה. אולי מי שקצת מתעורר בתשובה, אז הוא מכבד את זה ומעריך את זה, אבל ככה בעולם, מה זה כבר נחשב? כמו שאמרנו, יש איזה מישהו שיודע לזרוק לסל כדור, או ללוות בכדור טוב, או לנגן על הגיטרה טוב, זה הרבה הרבה יותר מכובד בעולם. אבל זה צריך לדעת, באמת, במבט האמיתי, במבט הרוחני, זה מה שרבנו אומר, אמר להם החכם, העיקר זה להשקות אילנות, העיקר זה לדבר דיבורים של אמונה אחד עם השני, זה לחזק את עצמנו, לחזק את האחרים, לחזק את האחרים, באמת כל הגאולה והתיקון של העולם, תלוי בנקודה הזאת, בדבר הזה, כמה שיותר נזכה ביחד לדבר אחד עם השני,
עם עצמנו להתחזק ולחזק אחד את השני, ככה יבוא, ככה יבוא המשיח. אתה חושב שהמשיח הוא אדם פילי, ודאי שהוא אדם פילי, אבל מה הוא יגלה בעולם? מה בעצם הוא יאיר בעולם? הוא יאיר בעולם, דבר עם הקדוש ברוך הוא, לדבר דיבורים של אמונה. לפני בערך 20 שנה, נסעתי לאחד הצדיקים של הדור, אדמור מפוריסוב, אז כשנכנסתי אליו, הוא שאל אותי, מאיפה באת? אמרתי לו, באתי עכשיו מהשדה, הייתי בהתבודדות. אז הוא קיבל כזה אור, זה לא, הוא לא בן אדם שמתפעל מהר, קיבל כזה אור, הוא אמר לי, בחיוך אמר לי את זה, אמר לי, איפה שאתה מתבודד, תסמן שזה המקום שלך, תעשה שם חזקה, קניין על המקום הזה. אז אמרתי לו, שאלתי אותו למה, אז אמר לי, עוד מעט יבוא משיח, לא יהיה מקומות בשדה. אז זה טוב שיהיה חזקה באיזשהו מקום, שיהיה לך חזקה באיזשהו מקום. אז אמר לי, אחד הדברים שהמשיח יגלה, זה כל הנקודה של תפילה, של התבודדות, של אמונה, נדבר, כל העולם יתחילו לדבר מהאמונה, זה בעצם החיות האמיתית של כל העולם, של כל הבריאה, זה מדיבורי האמונה. לפעמים פוגשים אחד את השני, כמה יהודים, וקרובים קצת לצדיק, ומתעוררים, ומדברים אחד עם השני, דיבורים של אמונה. נפגשו ברחוב, דיברו כמה דיבורים של אמונה, והמשיכו, הם לא יודעים שבעצם כל הברכה והשפע של כל האזור, זה בא מהדיבורים האלה. כל כך זה נסתר הדבר הזה, עד כמה זה גבוה. מצד שני, אם היינו מדברים מפוליטיקה, או מעניינים שעומדים ברומו של עולם, של אלמה דשיקרה, היינו אומרים, זה דיבורים חשובים. אז זה הכל מבט הפוך, מבט הפוך. צריך לדעת, יש דיבור של אחד מתלמידי רבנו שהוא אמר, אלה שמדברים דיבורים של אמונה, ועוסקים בתפילה ובהתבודדות, הם נקראים נטורי קרתא, הם שומרים באמת על העיר. כל השמירה על כל מקום, כל הברכה, כל השפע של כל מקום זה, מהדיבורים שאדם מדבר עם הקדוש ברוך הוא, ומהשיחות אמונה. אז זה מה שהוא אמר להם, ציווה אותם להשקות אילנות, כוונה זה להשקות אחד את השני, ומקבלים דן מדן, מקבלים איש מרעו, שכל אחד יחזק את עצמו, יחזק את החברים, יתחזק מהחברים. העיקר זה הדיבורים של ההתחזקות של האמונה אחד עם השני. יש עוד פירוש לדבר הזה, שזה קצת פירוש יותר בעומק, יותר בפנימיות, שיש מושג, זה אנחנו אומרים את זה, זה לא כל כך הלכה למעשה לגבינו, רק שאני יודע שיש כזה דבר, שיש, אמרנו, העולמות גם נקראים אילנות. וכל עולם, כל עולם נקרא אילן. לכן עולם האצילות, שזה עולם רוחני מאוד גבוה, שלמעשה כל מה שקורה בכל הבריאה יוצא מהעולם הרוחני הזה, שנקרא עולם האצילות, הוא נקרא עץ החיים, ויש בתורת הקבלה, יש כזה מושג סדר תפילות מיוחד, שנקרא כוונות וייחודים, וזה רק צדיקים יחידים יודעים את זה, ויכולים לפעול בזה, בדבר הזה, והם מכוונים, עושים כוונות וייחודים, לפעול תיקון בכל העולמות, על ייחודים בעולם האצילות. אז זה גם כן עניין של להשקות אילנות, אבל זה כבר בפירוש אחר לגמרי. זה כבר בפירוש הרבה יותר עמוק ופנימי. רק אמרנו את זה בשביל הידיעה. הוא אמר, אבל מותר לכם, יש לכם רשות לעסוק גם בשאר פרנסות. אבנו הדגיש את הנקודה הזאת גם בשאר פרנסות, שלא נחשוב שאין יותר מה לעשות בעולם, אך ורק לדבר דיבורים של אמונה. נכון שדיבורים של אמונה זה העיקר של להשקות, להמשיך שפע לעולמות. אבל צריך לדעת, כל מצווה שאדם עושה, אדם לומד תורה, אדם מניח תפילין, אדם נותן צדקה, כל זה שומר שבת, זה כל דבר ודבר, זה ישר פרנסות, ודאי שכל דבר ודבר יש לו את החשיבות, את המעלה שלו בפני עצמו, רק העיקר זה הדיבורים של האמונה. אחר כך נפטר החכם והניח בנים, והיה לו בן אחד שלא היה יכול ללך, והיה יכול לעמוד רק שלא היה יכול ללכת, והיו אחיו נותנים לו סיפוק די פרנסתו, והיו מספיקים אותו כל כך עד שנשאר לו. אמרנו, כמו שאמרנו בהתחלה, הגיבור של הסיפור, הדמות המרכזית בסיפור, זה החיגר. חיגר, אנחנו יודעים, זה אדם שהוא פגוע ברגליים. יש בזה דרגות שונות, גם אנחנו נראה את זה בתוך הסיפור, שיש בזה דרגות שונות של פגיעה ברגליים. יש בן אדם שכבר לא יכול לעמוד על הרגליים, אבל רבנו מציין שהוא יכול לעמוד על הרגליים, אבל הוא לא יכול ללכת ברגליים. זאת אומרת, זה מדרגה מסוימת שהוא נפגע ברגליים. בהמשך הסיפור נראה שאחד השלבים שלו, הוא גם לא יוכל לעמוד. יש מצב גם שהוא יגיע לבחינה שהוא לא יכול לעמוד. רבנו אומר כך, היו לו אחים, והם היו בריאים, האחים שלו. מכיוון שהוא
היה פגוע ברגליים, והוא לא יכול ללכת, הוא לא יכול לדאוג לעצמו, לא יכול לדאוג לפרנסה שלו. ולכן, האחים שלו היו עוזרים לו, עוזרים לו כל מה שהוא צריך כדי פרנסתו, אבל הוא מציין לו, רק זה גם נשאר לו. והוא התחיל לאסוף קצת, לאט לאט את כל מה שנשאר לו. העניין הוא שהנקודה המרכזית פה שצריך להבין מה הכוונה הבן הכי גר. הכוונה למה זה מרמז העניין הזה של הבן הכי גר, שזה נקודה מאוד מאוד עמוקה מה שרבנו מדבר במושג הזה של הבן הכי גר. כדי להבין קצת את העניין של הבן הכי גר, נגיד הקדמה. הקדמה כדי שנוכל להיכנס לתוך העניין הזה של להבין מה זה הבן הכי גר. ידוע, התורה למעשה כותבת את זה, שבשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, כתוב, בצלמנו כדמותנו נעשה אדם. האדם נברא כדמות כל העולמות, כל העולמות. מה הכוונה שהאדם נברא כדמות כל העולמות? כל איבר ואיבר באדם, אין האיברים שאנחנו רואים, אין האיברים שאנחנו לא רואים, אז זה מובא הרבה בספרי הקבלה, הכל דבר ודבר זה כנגד פרטים ובחינות בעולמות הרוחניים, וכל איבר גם מרמז על איזשהו סדר, על איזשהו סדר של השפעה ותיקון רוחני, שבא מרום כל המעלות ויורד עד לעולם שלנו. וזה כל כך מדויק, הדברים כל כך מדויקים, שאנחנו רואים, מוצאים, ברבנו האר"י הקדוש, שקיבל רשות משמיים לגלות את כל סודות הקבלה, אנחנו רואים שיכול לדבר על עניינים רוחניים מאוד מאוד גבוהים, שנמצאים בשורשי העולמות, אפילו למעלה מעולם האצילות, מדבר על דברים שלית מחשבה תפיסה בכלל, דברים רוחניים כל כך גבוהים, ופתאום זה לא מסתדר לו עם גוף האדם. נו, אז איזה פרט בעולם רוחני מאוד מאוד עליון, מעל עולמות המלאכים, לא מסתדר עם גוף האדם, משהו לא מסתדר עם המבנה של המפרקת. הבן האר"י הקדוש עוצר את כל הדרוש שלו, שמדבר למעלה למעלה, ומקשה את הקושייה הזאת. זה קושייה, אומר, מבשרנו נחזה אלוקה, זה לא מסתדר, ואז הוא מתרץ את זה, איך ניישב את זה. מתוך הדברים האלה, אנחנו לומדים עד כמה זה מדויק שהאדם נברא כדמות כל העולמות כולם. בכתבי רבנו האר"י הקדוש, אנחנו מוצאים הרבה פעמים שהוא אומר את המושג הזה, מבשרנו נחזה אלוקה. זאת אומרת, מבשרנו, כלומר, מהגוף שלנו, אנחנו יכולים ללמוד עניינים רוחניים עליונים. זה אומר רבנו האר"י הקדוש. בא הבעל שם טוב, והוסיף על דברי רבנו האר"י הקדוש, עוד יסוד בדבר הזה. הוא אומר, לא רק מבשרנו, הכוונה מגופנו, נחזה אלוקה, הכוונה נוכל להתבונן בעניינים רוחניים, אלא גם מנפשנו נחזה אלוקה. גם ממבנה הנפש שלנו אנחנו יכולים ללמוד על עניינים רוחניים מאוד מאוד, מאוד עליונים, וזה הוספה שהוסיף הבעל שם טוב על דברי רבנו האר"י. זה עוד גילוי של פנימיות התורה, שלמעשה מבנה נפש האדם הוא כמבנה כל העולמות הרוחניים. ובזה יש בזה יסוד מאוד גדול בדבר הזה, כי אחד הדברים, אחד התחומים שהאדם מאוד מאוד עוסק וחוקר בו, זה מבנה נפש האדם. כל תורת הפסיכולוגיה וכל התורה של התת מודע וכל מיני הבנות, זה כולם רוצים להבין את נפש האדם. ודאי שזה התחום אולי הכי חשוב בהבנה, זה להבין את נפש האדם, שנדע איך להסתדר עם עצמנו. אחד הבעיות שלנו הכי גדולות בחיים, אנחנו לא יודעים להסתדר עם עצמנו. ביום ראשון אנחנו רוצים א', ביום שני אנחנו רוצים מינוס א', ביום שלישי בכלל הגענו כבר לד', ביום חמישי כבר ריחפנו באיזה עולם אחר לגמרי. כל זה, מאיפה זה נובע? שאנחנו לא מבינים את עצמנו. אנחנו לא יודעים מה הכוחות הפועלים, בתוכנו. מכיוון שקודם אמרנו שהאדם נמשל לאילן, אז יש שורשים. שורשים זה כל החלקים הנסתרים בנפש האדם. מכיוון שאנחנו לא מכירים אותם, אנחנו בכלל לא יודעים איך לעשות סדר בכל הבלגן הזה. לכן הרבה פעמים אנחנו מרגישים בחיים שלנו בלגן גדול מאוד. שהאדם הוא מוצא בתוכו הרבה הרבה מאוד סתירות בתוך המציאות שלו. ובאמת, בתורת הפנימיות, בפנימיות של התורה, שם אנחנו יכולים לראות ולקבל תמונה יותר ויותר ברורה ומובנת על כל בחינת נפש האדם. עכשיו נתחיל קצת להיכנס לזה, לתורת הנפש, מבנה הנפש, על פי פנימיות התורה, כמו שעל שם טוב ותלמידיו גילו לנו את זה, ולמעשה הדברים גם כתובים בכתבי רבנו האר"י הקדוש, רק הוא לא עסק בלרכז אותם. אצלו זה מפוזר. באו הבעל שם טוב ותלמידיו, והם יותר כינסו את כל תורת הנפש לאיזשהו סדר, בשבילנו, כדי שנבין את זה.
היסוד, אנחנו עכשיו קצת נלמד את מבנה הנפש של האדם. בגוף האדם, למעשה, הגוף האדם מחולק לשלושה חלקים, בכלליות כמובן. יש הראש, הגוף, שהגוף נקרא החזה עד המותניים, והחלק התחתון של הגוף, שזה מהמותניים ומטה, בדרך כלל זה נקרא הרגליים, הרגלים. בלשון הזוהר הקדוש זה נקרא הרגלים. אז יש ראש, יש גוף, שבעיקר עניין המרכזי של הגוף זה הלב, ומהמותניים ולמטה זה הרגלים. השלושה חלקים האלה של גוף האדם, הם מרמזים על שלוש בחינות וכוחות כלליים בנפש האדם. כנגד כל בחינה, יש בחינה בנפש האדם. נתחיל מלמטה למעלה, מהרגלין לכיוון הראש. בלשון הקבלה זה נקרא נפש רוח נשמה. נפש זה החלק התחתון, רוח זה כנגד הלב, נשמה זה כנגד הראש. המילים האלה מן הסתם כל אחד נתקל בהם, כי זה דברים שהם מאוד רווחים, הנפש רוח נשמה. אבל מה הם אומרים לנו הלכה למעשה? מה זה בא ללמד אותנו שאנחנו אומרים נפש רוח נשמה? אומרים תלמידי הבעל שם טוב, הנפש זה הגילוי, זה הבחינה שבתוכנו יש עולם של רגש. כל העולם הרגשי שלנו זה נקרא עולם הנפש. בלב של האדם יש הרבה רגשות. אנחנו רואים, לפעמים אנחנו כועסים, לפעמים אנחנו מוכלים, לפעמים אנחנו אוהבים, לפעמים אנחנו שונאים, מפחדים, מרגישים ביטחון. לפעמים אנחנו מקפידים, לפעמים אנחנו, יש לנו אורך רוח על ההקפדה. מישהו צריכים להקפיד עליו, אנחנו מרגישים שיש לנו סבלנות כלפיו. יש הרבה מאוד, עולם שלם של רגשות יש באדם, ואם נתבונן, הלב מרגיש. הלב מרגיש, מה זאת אומרת? מאיפה הלב מרגיש בעצם? הרגשות שבלב, מאיפה הם באים בעצם? פתאום אדם מרגיש שמח, פתאום הוא מרגיש עצור, לפעמים הוא כועס. ובעצם, מה זה? מה זה הבחינה הזאת של ההרגשות שבלב? אומרים המקובלים, שעולם הרגש שלנו זה אור רוחני, אור אלוקי שנקרא נפש, זה הנפש, זה שם האור, ככה זה נקרא בלשון הקבלה, האור, שהוא מגיע אלינו, הוא מאיר לנו בליבנו, ואז אנחנו מרגישים רגשות, אז האדם מרגיש רגשות. אז העולם הראשון, מלמטה למעלה, שהוא כנגד הרגלין, זה נקרא עולם הרגש. לאחר מעל עולם הרגש, יש עולם השכל. מה זה עולם השכל? פשוט, כפשוטו, כל כוחות המחשבה, ההתבוננות, הניתוח, השיקול דעת של האדם, זה נקרא עולם השכל. ברוך השם, הקדוש ברוך הוא חנן אותנו בחוכמה בינה ודעת. אנחנו רואים, אנחנו חושבים, יש לנו כל מיני, אנחנו לומדים בחיים, יש לנו קושיות, אנחנו מתמודדים איתם, מנסים להתמודד איתם. בכוח מה? כל זה בכוח, זה ההערה הרוחנית שנקראת רוח, שמאירה בתוכנו, ונותנת לנו את היכולת לחשוב. לפעמים אנחנו רואים, לפעמים יש ימים שהקדוש ברוך הוא פותח קצת את יש וסת למעלה בשמיים, יש כזה מתג, פותח קצת לנו את הזה, פתאום אנחנו החכמים הכי גדולים בעולם. זה יום שלם, כל היום רק נחשוב ונגיד חידושים, וכל דבר שיגידו לנו יד נבין. אבל אנחנו רואים, יכול להיות שלמחרת יסובבו את המתג, פתאום האדם יגידו לו את כמה זה אחד ועוד שתיים, הוא כבר יתבלבל. הוא לא ידע איך לעלות על השאלה הזאת. איך זה קורה? שאלה, האדם יכול לזהות בתוכו. יש ימים שהכל פתוח, יש ימים שהכל סגור. מה השורש של הדבר? יש הערה רוחנית שנקראת הערת הרוח, כשהיא מהירה לנו, אז הכל פתוח, אנחנו נהיה החכמים הכי גדולים בעולם. כשהקדוש ברוך הוא החליט לסובב את זה ולסגור את זה, אנחנו נהיה הטיפשים הכי גדולים בעולם, לא נבין שום דבר, מה שידברו איתנו לא נבין בכלל. ישר האדם, עכשיו ישאלו אותו איזה שאלה, הוא ישר כועס, מקפיד, מה, משתגע מזה. מה קרה? מה שאלת אותך איזה שאלה? כל הנקודה היא, עד כמה מהירים בו עכשיו את ההערה הרוחנית הזאת, של השכל. יש מעל עולם השכל, יש את העולם שנקרא העולם הרוחני. העולם הרוחני באדם, העולם הרוחני באדם זה הכוח הפנימי באדם להתחבר ולהידבק בדבר שהוא מופשט מכל עולמנו. למעשה, נשאל שאלה, יהודי, ברוך השם, עומד שלוש פעמים ביום, שחרית מנחה ערבית, ומדבר עם הקדוש ברוך הוא. מה נותן לנו את הכוח, את היכולת לדבר למעשה אל מישהו, שמעולם לא ראינו, לא שמענו, לא מיששנו אותו, לא הרחנו אותו, זאת אומרת בחושים שלנו, לית מחשבה תפיסה בכלל, אין לנו שום תפיסה בקדוש ברוך הוא, בחושים שלנו, ואנחנו רואים שעם ישראל, ברוך השם, כבר כמעט מבריאת העולם, בוודאי מתקופת האבות ומשה רבנו,
שלוש פעמים ביום, ומי שעושה שעה התבודדות זה עוד יותר, ומי שאומר תיקון חצות זה עוד יותר. שימו לב, אנחנו מקדישים כל יום, פרק זמן לא מבוטל, לדבר עם משהו שבעצם הוא בכלל לא נתפס בחושים שלנו. מאיפה בא הכוח הזה להאמין ולהתחבר עם מציאות כזאת מופשטת, שזה בעצם שורש האמונה שבתוכנו, זה נקרא החלק הרוחני שבתוכנו. החלק הרוחני שבתוכנו זה חלק שמביא אותנו להתפשטות, ליכולת, להתחבר עם מציאות מופשטת לגמרי מכל החושים שלנו. וזה נקרא החלק הרוחני שבנו. יש אנשים שקצת, או כל אחד מאיתנו, יש ימים שיותר מאיר בנו החלק הרוחני, אז אנחנו יכולים לעמוד תפילת שחרית, לא מרגישים בכלל את העולם, טיפול שם הפצצה, לא נשמע אותה, מרוב, אנחנו לא שייכים כבר לעולם באותו רגע, אבל ויש ימים שאנחנו עומדים בתפילת שחרית, ואנחנו בכלל לא יודעים מה אנחנו עושים פה. למה? הכל כמה מאיר בנו החלק הזה, הבחינה הזאת, החלק הרוחני הזה של התפשט ממציאות העולם. השלושה חלקים האלה, זה מה שנקרא נפש רוח נשמה, זה למעשה בתוכנו, זה חלק עולם, זה העולם הרגשי, העולם השכלי והעולם הרוחני, שלכל אחד הוא מציאות שלמה בפני עצמו, כל אחד הוא עולם שלם בפני עצמו. העולם הרגשי זה כל עולם הרגשות שלנו, העולם השכלי זה כל עולם המחשבה, כל יכולות, כוחות המחשבה באדם, העולם הרוחני זה עד כמה האדם יכול להתפשט, הכוונה שאנחנו אומרים להתפשט ממציאות העולם, להידבק, להתחבר זמנית עם איזושהי מציאות שמופשטת לגמרי מענייני העולם. זה השלוש בחינות הכלליות שיש באדם. כמובן שזה מתפרט, יש בזה הרבה מאוד פרטים, אבל בכלליות זה הבחינה הזאת. למעשה כל אדם מורכב מהשלוש בחינות האלה, כל אחד מורכב מהשלוש בחינות האלה, אבל יש חילוק מאדם לאדם, איזה חלק, לפי שורש הנשמה של האדם, איזה חלק מאיר בו יותר. למשל, אנחנו נמצא שיש אנשים שהם מאוד מאוד רוחניים, תדבר איתו על דברים עליונים, על דברים נשגבים, הוא ישר זורם איתך. תנסה לדבר איתו על משהו מהעולם הזה, הוא בכלל לא מתחבר איתך עם הדבר הזה. העולם, זה הנטייה הפנימית שלו. יש אנשים שמאוד מאוד שכליים, הנטייה שלהם זה כל דבר זה שכל. אל תבלבל לי את הראש בעניינים רוחניים, אפילו אם יש לו אמונה. בסדר, יש אמונה, אני צריך להתפלל שלוש פעמים ביום, אני אתפלל, אני אקיים את המצווה הזאת, אבל הוא כולו שכל. ויש אנשים לעומת זה שאנחנו רואים, הם הרבה יותר רגשיים. עולם הרגש אצלהם זה הדומיננטי. הם יכולים להיות אנשים מאוד חכמים, אבל עד שלא יתיישב דבר בעולם הרגש שלהם, לא יהיה להם מנוחה. בדרך כלל האנשים הכי בעייתיים, הבעיות הכי גדולות זה אצל האנשים הרגשיים. למה? עם כל דבר הם לוקחים את זה עם רגש מאוד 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 חזק. אז אנחנו יכולים לזהות את זה, יכולים לזהות את זה בתוכנו, יכולים לזהות את זה בבני אדם. עכשיו נראה עוד שלב בדבר הזה. למעשה השלוש בחינות האלה זהו כל ברור ותיקון העולם. נסביר למה הכוונה. יש כל אחד מהשלוש בחינות האלה שעברנו, העולם הרגשי, השכלי והרוחני, יש בו טוב ויש בו רע. בכל אחד מהבחינות האלה. וכל אדם קיבל לחלקו עבודה. זאת אומרת, כל אדם קיבל בחינות טובות ברוחני, בשכלי וברגשי, אבל קיבל גם בחינות, קיבל מתנה טובה, גם לקבל דברים לא טובים בעולם הרגשי, שכלי ורוחני. והעבודה שלנו זה לברר את הטוב מן הרע. זאת אומרת, לברר את הטוב מן הרע. זה להבין, ללמוד מהו הטוב ומהו הרע, ולדחות את הרע מתוכנו. זה למעשה העבודה שלנו. ניתן, עכשיו קצת נראה דוגמאות לדבר. בעולם הרגש שלנו, רגש של אהבה, אהבת ישראל, זה ודאי מהבחינה המאוד מאוד חיובית. יש ממרה בשם הבעל שם טוב שאמר, לא באתי לעולם אלא כדי ללמוד מהי אהבת ישראל. אבל ודאי שאהבת ישראל, ואהבת לרעך כמוך, זה אחד התיקונים הכי גדולים של עולם הרגש של האדם. אבל כמה פעמים אנחנו מוצאים את עצמנו כועסים, שונים, מקפידים, ו... לפעמים אדם הולך לעשות התבודדות שהשני ייפגע וכן הלאה. אז זה דוגמה לחלקים, החלק הטוב שבעולם הרגש, זה הטוב בעולם הרגשי, וזה החלק הרע שבעולם הרגש. בעולם השכלי יש הרבה חוכמות בעולם. יש פילוסופיה, יש כל מיני רעיונות, תיאוריות, סברות, חוכמות עצומות בכל העולם כולו. וכל הרעיונות וכל החוכמות האלה בעצם הן חוכמות של שקר.
איפה היא חוכמת האמת? התורה זה האמת. התורה בכלל, בפרט שאנחנו לומדים את התורה של הצדיקים, זה נקרא תורת אמת נתן בתוכנו. אז התורה מבררת לנו את הטוב והרע בבחינה של השכלי. מהבחינה הרוחנית גם יש טוב ורע. הטוב זה, כמובן שהטוב זה ההתחברות, ההתקשרות, ומי שזוכה לדבקות בקדוש ברוך הוא. שזה כמו שהתורה מלמדת אותנו, בדרך של תפילה, בדרך של כוונות וכן הלאה. לעומת זה יש חלק רע בעולם הרוחני, שזה דבקות בדברים לא טובים. יש כזה דבר, בדור שלנו כמעט אנחנו לא עוסקים בזה, ברוך השם, אבל יש בחינה של דבקות בדברים לא טובים. יש כוחות רוחניים שליליים מאוד, ואפשר לבוא למצב שנדבקים בכוחות הרוחניים האלה. למעשה איפה זה קיים? איפה היום בעולמנו זה קיים, בעיקר, בכל תרבות המזרח. תרבות המזרח, יש דבקות בדברים לא טובים. אנחנו רואים, כל הנושא הזה שנקרא מדיטציות, או כל מיני בחינות של העבודה זרה שלהם, הם באמת מגיעים להתפשטות מהעניין העולם הזה, אבל הם לא דבקים בקדוש ברוך הוא. הם דבקים בדברים אחרים לגמרי, הם בעצמם לא יודעים במה הם דבקים. הם חושבים שהם דבקים במשהו רוחני טוב, אבל זה לא כך. אז זה הבירור שלנו, הבירור שלנו זה לברר בכל השלוש בחינות את הטוב, לברר את הטוב מן הרע. עוד נקודה אחת בזה, כמו שלכל אדם יש את כל השלוש בחינות האלה, ואמרנו לכל אחד יש את הבחינה שלו, כך גם הדורות משורש הבריאה, הדורות מבררים, כל דור ודור מברר יותר את החלק שלו. כל אחד מברר את כל השלושה חלקים. אבל יש הדגש, הדורות הראשונים, שזה בעצם עד בניין בית המקדש השני, הדורות האלה ביררו בעיקר יותר ויותר את החלק הרוחני. לכן היה מציאות של נבואה בעם ישראל. אנחנו רואים, אם מי שקצת מכיר את ההיסטוריה של עם ישראל, כל התורה שבעל פה, חוכמה והפלפול והחריפות והעמקות של התורה, היא התחילה להתגלות בעם ישראל רק מזמן בניין בית המקדש השני. לפני זה, אנחנו מוצאים הרבה את המושג של נביאים, בעלי רוח הקודש, לא מוצאים את המושג של חכמים. מתי רבי, המושג הזה רבי, מתי זה מתחיל להתגלות בעם ישראל? רק מזמן בית המקדש השני. מדוע? מה הסיבה? מכיוון שעד בעניין בית המקדש השני, רוב הדורות עסקו בעניין של הבירור של העולם הרוחני. עסקו במקום רוחני מאוד גבוה. לכן הייתה נבואה ורוח הקודש בעם ישראל. כשבנו את בית המקדש השני, השתנה כל סדר ההנהגה של העולם, התבטא לעניין של נבואה בעם ישראל, וממילא כל העולם, כל הדורות ירדו מדרגה. לאן הם ירדו? מהבירור של העולם הרוחני לבירור של העולם השכלי. לכן כל התורה שבעל פה, שזה הגמרא, המשנה והגמרא והזוהר הקדוש והברייתות, הכל התגלה בזמן בית המקדש השני ואילך. ובאמת, אם אנחנו מסתכלים, אנחנו רואים עמקות וחריפות מאוד מאוד גדולה בכל דבר חוכמה. מי שקצת ראה את הגמרא או את ההלכה, רואה חריפות מאוד גדולה, שכל כזה חריף, קושיות ותירוצים, ועוד קושיות ועוד תירוצים. מדוע זה, כל זה למה הוא נועד? נתת לנו כלים לברר את החלק השכלי שבתוכנו. כל התורה שבעל פה זה כדי לברר את החלק השכלי שבתוכנו. למשל, בתקופת הרמב״ם, שזה עדיין היה תקופת הנשמות של החלק השכלי, אנחנו רואים שהרמב״ם כתב ספר להסביר, לעזור לבני דורו שנכנסו לכל מיני קושיות וספקות בענייני אמונה. ספר נקרא מורה נבוכים. מי שקורא היום את הספר הזה, לא מבין בשביל מה הרמב״ם בכלל טרח לכתוב כזה ספר, למה הוא בזבז את הזמן הזה. הוא עונה שמה, ומתרד שמה על כל מיני קושיות של פילוסופיות, ומתרס ועונה וכן הלאה. הדבר הזה, היום בדור שלנו, אף אחד לא יודע בכלל שיש כאלה קושיות, ובוודאי ובוודאי זה לא מעניין אף אחד. ואנחנו בכלל לא נמצאים במקום הזה. מה הסיבה? כי אחרי תקופת הרמב״ם, העולם ירד, כי זה מה שנקרא בחז"ל ירידת הדורות, ירדנו מבירור העולם השכלי לבירור העולם הרגשי. היום כולם מבררים את העולם הרגשי. העולם השכלי, אנחנו לכל היותר משתדלים להשתמש בו נכון, אבל העיקר זה, אנחנו מבררים בעצם את עולם הרגש שלנו. כמעט כולנו, כמעט כל אחד, יש לו איזה בעיה רגשית. זה סובל קצת מעצבות, זה סובל קצת מדיכאונות, זה סובל מחרדות, כל אחד יש לו איזה בעיה רגשית שהוא צריך להתמודד איתה. לכן,
מדוע, מה הסיבה. זה לא בגלל שעשינו משהו לא טוב, אלא סדר הנהגת העולם, עכשיו אנחנו צריכים לרדת לבירור העולם, לבירור העולם הרגשי, וזה זה העבודה, זה אחת העבודות הקשות ביותר, מכיוון שהעולם הרגשי, אין לנו הרבה מודעות לעולם הרגשי, אנחנו לא מכירים את עצמנו, לא מבינים את עצמנו כל כך בעולם הרגשי, לכן אנחנו יכולים לראות בן אדם שמצד אחד, אתה רואה בו מידות מאוד טובות, ואתה רואה שהוא חכם גדול מאוד, ופתאום אתה יכול לראות אותו מתפרץ באיזה כעס, כמעט הורג את השני. אתה לא מבין עכשיו, למה, על מה ולמה בכלל כעסת? מה, על מה ההקפדה הזאת? כל זה נובע בעצם מהעניין הזה, שהדורות האחרונים, ובפרט, מה שחזל קוראים לזה עקבת הדמשיכה, מבררים את המקום הזה, מבררים את כל העניין הזה שנקרא הבירור של העולם הרגשי. על כן, המלחמה והתעצומות נפש שלנו בעולם הרגשי הן מאוד מאוד חזקות. היום זה כל כך עוצמתי היום, שאנשים בעולם הרגשי מרגישים, כשהעולם הרגשי הוא לא בתיקון, הוא לא מתוקן, בגלל שירדנו לבירור הזה של העולם הרגשי, שם הרגישות היא מאוד גבוהה. לכן אנחנו רואים הרבה אנשים, היום הרבה אנשים צריכים, הם לא יכולים לסבול כבר את הבירור של העולם הרגשי. לכן צריך או לקחת רטלין, או קלונקס, או כל מיני תרופות הרגעה, מי שלא רוצה לקחת את זה, אולי הוא צודק, אולי לא, לא משנה. אז הוא מתחיל לעשן עשבים, הכל זה למה? הכל זה להרגיע את הנפש, כי הנפש מאוד מאוד צוערת, הנפש מאוד צוערת, זה הפעם, מי שמע ש-60-70 אחוז צריכים תרופות הרגעה ולעשן עשבים. מדוע זה כך? כתוב, יש פסוק, נתנו יין לעובד ושחר למראי נפש. כותב אחד מגדולי הצדיקים, רבי משה דוד ואלי, היה תלמיד חבר של הרמח"ל. אז הוא אומר, יין לעובד ושחר למראי נפש. אז הוא כותב שם דבר פלאי, הוא כתב את הספר הזה לפני 270 שנה בערך. זו התקופה שהוא חי. הוא כותב, מה זה יין לעובד ושחר למראי נפש? הוא אומר, שיהיה כזה מרירות בנפש בדורות האחרונים, שיצטרכו לגלות דברים שמשככים כאבים בנפש. ככה כותב הרמ"ד ואלי. מישהו פעם רצה לתת אישור בדץ, הרמ"ד ואלי, לכל הסבים למיניהם, לעשות רמ"ד ואלי לגרס. אז זה מאוד מעניין שהוא כותב שיהיה לפני ביאת משיח צדקנו כזה בחינה של מרירות בנפש, שאדם יצטרך לראות איך הוא מרגיע את זה. לא, הוא אומר בפרש, לא יוכלו לעמוד בצער הנפש לפני הגאולה. זה פלא גדול, זה בחינה של נבואה, מה שהוא כותב. כל זה מהסיבה? כי ככל שאדם יורד יותר לבירור העולם הרגשי, הרגש הופך להיות הרבה הרבה יותר מפותח. הכוונה, האדם הופך להיות הרבה הרבה יותר רגיש, וכל דבר הוא ישר מרגיש את זה בעולם השכל. שימו לב, יש אנשים שמטבעם יותר שכליים, עד שהם יבואו למצב של התפעלות, של להרגיש דברים, צריך לעבור עליהם הרבה הרבה דברים. לעומת זה, חבר שלהם, שהוא הרבה יותר רגיש, ב-10% הוא כבר מתחיל לכעוס או להיות עצוב, הרגישות הרבה יותר גבוהה. אנחנו רואים את זה שינוי מאדם לאדם. אבל צריך לדעת שבכלליות הדור שלנו, הדור בכלליות ירד לבירור עולם הרגש. אנחנו צריכים לברר, אנחנו צריכים לברר את הרגש האמיתי מתוך הרגש השלילי, וזה למעשה בכלליות זה העבודה של הדור שלנו, ובאמת זה עבודה מאוד מאוד קשה. זה עבודה מאוד קשה, כי כשאדם הוא עובר עליו רגשות חזקים ועוצמתיים, מאוד קשה לו לשלוט על החיים שלו, מאוד קשה לו לשלוט על המחשבה וכן הלאה. זה מאוד מאוד קשה, לכן זה בירור מאוד קשה. רבנו אומר שאדרבה, ככל שהאדם יותר עובר את הבירור הזה, הוא צריך, ככל שהחולה יותר גדול, הכוונה מברר יותר למטה, צריך רופא יותר גדול, צריך לגלות רפואות, הכוונה דעת ועצות ממקום מאוד גבוה, לעזור לאדם לברר את המקומות האלה. נתבונן שלמעשה, כמו שזה נקרא, אמרנו קודם, העולם הרוחני זה כנגד הראש בגוף האדם, העולם השכלי זה כנגד הגוף של האדם, והעולם הרגשי זה כנגד הרגליים של האדם. שימו לב שבעצם כל העמידה, היציבות של האדם, זה על הרגליים שלו.
זאת אומרת, בשעה שעולם הרגש של האדם מתוקן, זה כל היציבות של האדם. ברגע שעולם הרגש של האדם לא מתוקן, אז כמו שאם הרגליים חלילה חלשות או פגועות, או אדם לא יציב, כך זה גם, כל המציאות של האדם היא לא יציבה ברגע שעולם הרגש שלו לא מתוקן. וזה הסיבה העמוקה לטלטלות הגדולות שעוברות על הדמו שלנו. כי אנחנו משמיים ירדנו לברר את המקומות האלה. אבל עד שלא נברר את זה ונתקן את זה, למעשה גם העולם זה לא יבוא לתיקונו, וגם אנחנו בעצמנו נתבונן קצת בעניין, ניכנס קצת פנימה לתוך עולם הרגש, נתבונן. יש הרבה רגשות בלב האדם, אבל התורה, פנימיות התורה מגלים לנו שבכלליות יש שתי רגשות כלליים עיקרים, והם מחולקים, כל הרגשות למעשה הם מחולקים לשתי קבוצות והתכללות שלהם, כלומר המיזוג של שתיהם. וזה מה שנקרא בתורת הסוד חסדים וגבורות, או אהבה ויראה. שתי הרגשות הכלליים, שורשי הרגשות שלנו, זה אהבה ויראה. אהבה זה העניין של חסד, של התחברות, של נתינה, והיראה זה העניין של הפחד או של הגבורה בלב האדם. אם נתבונן, נשים לב, אחד המצוות, אולי המצווה היסודית, השורשית של התורה ביותר, זה נקרא מצוות ייחוד השם. ומתי אנחנו מקיימים את מצוות ייחוד השם? שאנחנו אומרים, פעמיים ביום, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. המצווה הזאת היא מצווה מאוד מאוד יסודית, להגיד שמע ישראל, שבזה אנחנו מגלים, ולאט לאט מתחזקים בזה, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, שכל הבעל הכוחות כולם, מנהיג את כל העולם, מנהיג את כל העולם כולו לטובה, שכל זה כלול בעצם במצוות שמע ישראל השם אלוקינו, שם אחד. שימו לב, אחרי המצווה הזאת, שזו המצווה היסודית והשורשית של התורה, מה אנחנו אומרים מיד אחרי זה? ואהבת את השם אלוקיך. ואהבת את השם אלוקיך, שימו לב לאן זה פונה בתוכנו, לאיזה חלק זה פונה בתוכנו, ואהבת, לעולם הרגשי שלנו. מדוע? כדי להשלים את המצווה של איחוד השם, מתי זה יהיה בשלמות, כשאנחנו נוכל להאיר בתוכנו, להרגיש בתוכנו את אהבת השם. עד שלא יראיר בתוכנו אהבת השם, לא נוכל לקיים את המצווה של איחוד השם בשלמות. אומנם זה שאנחנו אומרים, זה כבר עושה תיקון ופועל לטובה, אבל העיקר השלמות זה שנרגיש בתוכנו אהבת השם. אבל אם אדם לא מבורר, לא מכיר את עולם הרגש שלו, ולא יודע איך לעבוד עם זה נכון, איך הוא יכול להגיע לאהבת השם? וכמו שהצדיקים אמרו, אם אתה לא אוהב את עצמך, אם אתה לא אוהב את החבר שלך, איך תגיע באמת, בנקודה אמיתית, לאהבה מופשטת כזאת, שנקראת אהבת השם? זה מאוד מופשט, זה מאוד מאוד רוחני, רחוק מהאדם. לכן, התיקון של עולם הרגש, זה כל התיקון והיציבות של האדם, זה למעשה לתקן את עולם הרגש. בכלליות, מהי השלמות? השלמות זה לחבר. לחבר ולקשר את העולמות. זה נקרא חיבור וייחוד וקישור העולמות, שזה מה זה, איך אנחנו מחברים את זה באופן, בתוכנו, שאת העולם הרוחני מחברים עם העולם השכלי, את העולם השכלי מחברים עם העולם הרוחני. מהו החיבור? מה החיבור הזה בכלליות? מהו החיבור הזה בכלליות? בכלליות זה שבתיקון העולם הרוחני זה שלמות האמונה בקדוש ברוך הוא. זה האמונה בקדוש ברוך הוא, בתורה ובצדיקים, זה התיקון של העולם הרוחני. כשאנחנו לומדים את התורה מתוך האמונה, למה אנחנו לומדים תורה? כי אנחנו מאמינים בקדוש ברוך הוא, לכן אנחנו לומדים תורה. זה נקרא שאנחנו מחברים את העולם הרוחני עם העולם השכלי. והעיקר זה שהתורה והתורה של הצדיקים תלמד אותנו איך להאיר בתוכנו את הרגשות החיוביים ולדחות את הרגשות השליליים מתוכנו. ואז למעשה חיברנו וקישרנו את כל העולמות. זה באמת קישור וייחוד כל העולמות שאנחנו זוכים לחבר את זה. עיקר העבודה שלנו בדורות האלה, שזה נקרא דורות הרגלין, אז זה המושג גם בהבנה עמוקה, עקבת הדמשיכה, עכשיו אנחנו בסוף הרגלין. בסוף הרגלין זה בירורים עצומים מאוד ברגש, בנפש, והקרוב מאוד לעולם הרגש זה עולם התאוות. לכן יש לנו בירור מאוד מאוד גדול בעולם הרגש ובעולם התאוות, דווקא בדור שלנו, וזה נקרא בעצם להבין בעומק הדבר בעניין של העקבת הדמשיכה. מכיוון שאנחנו צריכים לברר את זה,
לכן אנחנו גם לא מתוקנים במקום הזה. יש לנו הרבה עבודה מזה. עכשיו נחזור לסיפור, זה המעשה מחיגר. המעשה מחיגר זה למעשה הבירור של עולם הרגש. רבנו אמר, ולחכם היה בן אחד, שזה הדור האחרון, שזה הדור של העקבת אל המשיחה, שצריך לרדת מאוד מאוד לנקודה של בירור, של בירור עולם הרגש. קצת ניגע בנקודה הזאת, בהמשך נראה את זה יותר, מהו בירור עולם הרגש? בכלליות, יש בזה הרבה הרבה בחינות, אבל בכלליות, מהו בירור עולם הרגש? עולם הרגש מתקן שהוא זוכה להתחבר עם מי שיודע להדריך אותו. מי יודע להדריך את עולם הרגש? עולם השכל. עולם השכל יכול להבין מה אמת ומה שקר, מה טוב ורע. הרגש לא יכול להבין, הרגש הוא מרגיש, חוויית החיים זה בעולם הרגש, אבל מי יכול לנתח את הדברים, מי שיכול לנתח את הדברים זה, בעיקר זה בעולם השכל. לכן עולם הרגש צריך להקשיב לעולם השכל. עולם השכל זה לימוד התורה, לימוד המוסר, לימוד התורה של הצדיקים, מלמד אותנו מה הם רגשות חיוביים, מה הם רגשות שליליים, ומלמד אותנו גם, נותן לנו כלים, איך לדחות את הרגשות השליליים החוצה, ולהתחיל לאט לאט להעיר בתוכנו את הרגשות החיוביים. כשאדם זוכה לדחות את כל הרגשות השליליים מתוכו, אז הוא כבר במדרגה שהוא כבר מוכן לקבל את משיח צדקנו. זה מה שרבי נתן אמר, עולם המשיח שלי כבר הגיע. זאת אומרת, עיקר תיקון הנפש היום זה לזכות להגיע למצב שהאדם נשאר רק עם רגש חיובי. אשרי מי שזוכה לזה, כי זו מדרגה מאוד מאוד גדולה, בדור שלנו להישאר רק עם רגש חיובי. הרגשות החיוביים הם למעשה בעיקרם שלושה. יש עוד קצת, אבל בעיקרם הם שלושה. וכמו שהתורה מצווה עלינו, יש שתי מצוות כלליות שהתורה מצווה עלינו בעולם הרגש. מה הם שתי המצוות שהתורה מצווה עלינו בעולם הרגש? ואהבת את השם אלוקיך, כמו שאמרנו, זה ייחוד האמונה. וזהו כלל גדול בתורה, ואהבת לרעך כמוך, אמר רבי עקיבא, וזהו כלל גדול בתורה. אהבת השם זה שתי מצוות של התורה, אהבת השם ואהבת ישראל. זה רואים, ויש עוד אהבה אחת, האהבה השנייה זה אהבת התורה. זאת אומרת שלמעשה שלוש אהבות שבקדושה. אהבת השם, אהבת התורה ואהבת ישראל. כל עבודתנו זה לראות איך אנחנו זוכים להאיר בתוכנו ולהתחבר עם הבחינה של אהבה. באמת התיקון של העולם זה אהבה. אהבת השלוש אהבות שבקדושה. כנגד זה שלוש אהבות שבקדושה, יש, עומדים בזה הרבה הרבה מאוד אהבות של העולם הזה. אהבות של העולם הזה, הם עושים מסר וחציצה אצל האדם להגיע לאהבה האמיתית. כי התאוות והמידות הלא טובות שיש באדם, הם למעשה מונעות מהאור הזה של האהבה האמיתית להעיר בתוכנו. צריך לדעת כלל גדול. האהבה שבקדושה, שזה השלוש אהבות האלה, הן קיימות בתוכנו. הן נמצאות, רק הן חבויות בתוך מסכים. מה עם המסכים? המסכים זה אהבת העולם הזה. כשאדם אוהב את העולם הזה, את הגשמיות העולם הזה, אז זה עושה לו מסכים להגיע לאהבה האמיתית שבתוכו. יש דיבור נורא מאוד בזוהר הקדוש. אחד המקומות היחידים, לא היחידי, אבל אחד המקומות היחידים בתורה, זה למעשה המקום הראשון שבתורה שכתוב אהבה של איש לאשתו. איפה זה כתוב? ויאהב יצחק את רבקה. ויביאה אוהלה, הביא אותה לאוהל שרה. זה המקום הראשון שמסופר שהבעל אוהב את אשתו. ואנחנו רואים מכאן שבעל צריך לאהוב את אשתו. התורה אומרת לנו את זה. אחר כך כתוב גם על יעקב, ואהב יעקב את רחל. התורה הקדושה, כל הסודות, כל העולמות, הכל נמצא בה, באה ומספרת לנו סיפור אהבה בין בעל ואישה. זה אצל האבות הקדושים, מלמד אותנו את הדבר הזה. אומר הזוהר הקדוש דבר נורא מאוד. אומר הזוהר הקדוש, למה יצחק זכה שהתורה מעידה עליו ואהב יצחק את רבקה? למה התורה דווקא מעידה את זה עליו? אומר הזוהר הקדוש, מכיוון שבשעת העקדה התבטל מיצחק כל בחינות של יצר הרע של התאווה הידועה, שזה כמובן תאוות הניאוף, התבטל עליו לגמרי. אומר הזוהר הקדוש, בגלל שהתבטלה ממנו התאווה הזאת, עכשיו הוא יכול לאהוב אישה. לא, לכאורה בעולם שלנו, בשכל שלנו זה בדיוק הפוך. זה מה זאת אומרת, אם אין תאווה, מאיפה יש אהבה? זה הבלבול של עולם הרגש שלנו, הנקודה הזאת. הזוהר הקדוש אומר שכל אהבה
שאיש יכול, האהבה האמיתית שאיש יכול להרגיש לאישה זה בביטול התאהבה הזאת. לכאורה, למה? למה זה תלוי זה בזה? אומר הזוהר הקדוש, דבר נורא מאוד. כשלך יש תאהבה, אתה לא אוהב את האישה, אתה אוהב את עצמך. זה לא נקרא אהבה לאישה. אתה אוהב את עצמך, אתה תעשה את הכל בשביל הצרכים, הסיפוק שלך. לא בשביל, אתה לא חושב עליה בכלל. יתר על כן, כפי גודל התאווה באדם, אדם, נגיד את זה בלשון קצת חריפה, בכלל לא רואה אותה. לא, כמו שאנחנו אומרים, בלשון הרחוב, לא רואה אותה ממטר. הוא יכול לדבר איתה את הדיבורים הכי יפים. וכל זה יהיה אינטרס שלו, איך הוא משיג בעצם את התאווה שלו. הוא בכלל לא, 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 הוא בכלל לא יכול להרגיש בכלל את המציאות שלה. כפי גודל התאווה, כפי גודל התאווה, ככה יש לאדם מסך על אהבה אמיתית. אבל יש הרבה אנשים עם תאווה שיודעים להגיד, כאלה יכולים לכתוב שירים שלה, אבל יש כאלה שכותבים שירים, זה הולך בכל העולם. אהבתי אותה, חלמתי עליך בלילה, לילות שלמים, אני... כל זה, את מי הוא אוהב? הוא אוהב את עצמו, הוא בכלל לא אוהב אותה, הוא לא מרגיש אותה. כי הוא לא יכול להרגיש אותה. כך אומר הזוהר הקדוש, הוא לא יכול... כשהוא בא את... כשהוא יש לו תאווה, תאווה פירושו של דבר הוא אוהב את עצמו ולא את השני. אז זה עומק הדבר בבירור, בבירור עולם הרגש שלנו, ככל שאדם זוכה קצת לאט לאט, זה לא רק זה, אבל ככל שאדם זוכה קצת לצאת מאהבת העולם הזה, אז לאט לאט מתחילה להעיר בו, אמרנו זה קיים בתוכנו, אהבת השם, אהבת התורה ואהבת ישראל קיימת בתוכנו, זה לא דבר שלא קיים בתוכנו, כי הנשמה האלוקית זה הנשמה שמרגישה בעצם את השלוש האהבות האלה, והקדוש ברוך הוא נתן את זה בתוכנו, יש עליה מסכים, המסכים זה אהבות העולם הזה. מה אנחנו צריכים לעשות? מה עבודתנו? שככל שזוכים לברר את זה, בעזרת השם, נראה את זה בהמשך, איך מבררים את זה? כי זה כל עבודתנו, לברר את האהבות, את האהבות השקריות של העולם הזה, אז ממילא מתגלה בתוכנו שלושת האהבות שבקדושה. וכשזה מתגלה בתוכנו, מתברר שהאהבות שבקדושה הן פי אין סוף מאהבות העולם הזה. אין מצד עוצמתם, אין מצד חווייתם, אין מצד התענוג שיש בהם, הם פי אין סוף מכל אהבות העולם הזה. אבל אהבות, מה ההבדל בין זה לזה? שאהבות העולם הזה מאוד מזומנות לנו, מאוד קל, לא רק שקל להגיע אליהם, הבעיה שהן יגיעות אלינו גם שאנחנו לא רוצים שהן יגיעו אלינו. זה היצרה כל הזמן רוצה להסתיר את ליבי, להכביד על ליבנו בשלוש האהבות האלה, והעבודה שלנו זה, העבודה שלנו זה לזכות להגיע לשלוש האהבות שבקדושה. ראיתי השבוע ממרה, קודם הזכרתי, זה ממרה בשם הבעל שם טוב, והממרה המדויקת היא, שהבעל שם טוב אמר, לא באתי לעולם אלא כדי לגלות אהבת השם, אהבת התורה ואהבת ישראל. אני באתי לגלות את האהבה בעולם, ובתוכו לגלות את הבחינה הזאת. אז זה, כל זה, זה נקרא אחד הבחינות של הבירור של העולם הרגש. העולם הרגש שלנו, זה כמו שאמרנו, יש חלקים חיוביים, טובים, אמיתיים, קדושים בעולם הרגש שלנו, ויש חלקים שקריים בעולם הרגש שלנו. הבעיה שהחלקים השקריים שבעולם הרגש שלנו, הם לא שמזומנים לנו, הם קופצים עלינו, הם כל הזמן קופצים לנו. היום, לפני כמה זמן הייתי באיזשהו מקום, הייתה שם הטלוויזיה הפתוחה, אז אני לא הסתכלתי, כי הייתי גם עסוק, אבל שמעתי מה שמדברים, הייתה שם תוכנית שלמה איך מכינים אוכל. שאלתי מישהו, תגיד לו, יש תוכניות שלמות בטלוויזיה שמדברים, ואיזה, זה היה כזה בדרמטיות כזה, כל מיני תחרויות, איך מכינים אוכל יותר טוב, עשו שם ממש פילוסופיה שלמה מהטעמים, שזה. שאלתי מישהו שם, תגיד, מה זה התוכניות האלה? מה, מדברים שעה שלמה רק איך להכין לאוכל, אלה כבר מה לעשות? זה כמה שהם עושים. פרט במלח תאכל ומה עם הבשורה תשתה. אז אמר לי, מה אתה יודע? זה תרבות שלמה היום, אהבת האוכל. זה הבחינה של היצר הרע שמגביר עלינו את אהבות העולם הזה. זה הכל להתקשר עם אהבות העולם הזה. וזה מסתיר מהאדם, זה מסתיר מהאדם את האהבות האמיתיות, את השורש הנשמה שלו, שזה האהבות האמיתיות, ואז האדם נופל, זה אחד הבחינות שאדם מאוד מאוד נופל, לבחינת פגם הרגלים. אמרנו, פגם הרגלים זה פגם בעולם הרגש. הרגשות נופלים לאהבות העולם הזה. זה מוליד עוד דבר.
אמרנו שיש שלוש אהבות שבקדושה. יש גם שתי אהבות, זה אולי צריך להגיד 2.5, זה צריך קצת לראות את זה, שתי עירות שבקדושה. אמרנו אהבה ועירה. עירה ויראת את השם אלוקיך. אז זה ודאי, יש בחינה של עירה, ויראת את השם אלוקיך. ולא ידעו לדרוש מה עוד, איזה עוד עירה יש. למה צריך לדרוש, מי אמר שצריך לדרוש שיש עוד עירה? ידוע כלל, המילה עת תמיד באה לרבות עוד דבר. ושהיה חכם, רבי שמעון המסוני, הוא דרש את כל העתים שבתורה, כשהוא הגיע ויראת את השם אלוקיך, הוא אמר את זה אני לא דורש. למה אתה לא דורש את זה? הוא אמר, מכיוון שאיך אני יכול להשוות עוד עירה ליראת השם? מה, את מי אני יכול להשוות לירה ממישהו כמו שצריך לירה מהשם? אז הוא אמר, את זה אני לא דורש. עד שבא רבי עקיבא ודרש את השם אלוקיך לרבות תלמידי חכמים. אז יש עניין גם ליראה כלפי החכמים והצדיקים ליראה. היראה שבקדושה זה לא יראה שהוא יבוא וירביץ לי. לא, אנחנו לא רואים, זה אף אחד לא פחד שמשה רבנו ייתן לו מכות ולא זה. אלא זה יראת הרוממות, זה יראת כבוד כלפי גדולתו, כלפי קדושתו של הצדיק, אז זה נקרא היראה מפני תלמידי חכמים. זה נושא יראת הכבוד. כשפוגמים באהבה שבקדושה ונופלים לאהבות של העולם הזה, ממילא נגרמת גם פה פגם ביראה. ואז האדם, היראה שלו נופלת. כשהיראה נופלת מיראת השם ומיראת החכמים, תלמידי חכמים, לאן היא נופלת? לאיזה בחינה היא נופלת? אז מפחדים מכלבים וחתולים. יש אנשים שהם רואים כלב, אז הם יכולים לברוח כמה קילומטר. יש איזה חתול בחצר, הם לא רואים אותו, הם בטוחים שזה אריה שם. זה השורש של כל החרדות, של כל הפחדים שיש. אדם היום, אנשים לא ישנים כי יש דש בעולם, כי יש חיזבאללה, יש חמאס, מפחדים, זה העירה, כמו שאהבה נפלה, מאהבה שבקדושה, נפלה לאהבת העולם הזה, ממילא זה גם מפיל את העירה, מהעירה שבקדושה, לעירה שבעולם הזה, אז אדם יכול להסתובב כל היום עם כל מיני פחדים, בדרך כלל זה פחדים, זה פחדים דמיוניים, שהאדם נופל לתוך הפחדים האלה. אז זה כל זה, זה נקרא בחינת פגם עולם הרגש או פגם הרגלין, וזה החיגר שבסיפור שלנו, שהחיגר צריך, הרבנו מספר מה צריך לעבור עלינו, שאנחנו בעצם נמצאים במהלך התיקון הזה, מה צריך לעבור עלינו כדי לבוא לתיקון שהעיקר, זה לא רק, אבל העיקר שלנו שנזכה לעסוק בתיקון עולם הרגש שלנו, להאיר בתוכנו את האהבה ואת העירה שבקדושה, ולדחות את כל האהבות והעיראות של העולם הזה. אז כל הסיפור זה בעצם הולך על העניין הזה, על הנקודה הזאת, וזה הבן החיגר שהשאיר החכם, והסיפור שלנו עוסק בזה. עכשיו רצינו להגיד כמה מילים קצת קודם כל להודות לכל מי שעזר עד היום, וברוך השם, הרבה מאוד עזרו. אנחנו רוצים, כמו ששיתפנו בשבועות האחרונים, רוצים קצת לשתף את הציבור בכל המהלך, כל המהלך של העשייה. ברוך השם, העמותה קייל תהרוג קיבלה על עצמה להשתדל בכל הכוח לעסוק בשני דברים, זה תורה, וכמה שנוכל, כמה שנזכה גם, זה זכות, זה צריך שיהיה לנו זכות משמיים. לעסוק בחסד ולעזור למשפחות, לאברכים וכן הלאה, שנזקקים. זה היסוד, זה המטרה וזה התכלית. ועשה, חז"ל אומרים, מה יעשה אדם וינצל מחבלי משיח? יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. כמו שסיפרנו בשבועות האחרונים, ברוך השם, העמותה נקלעה לקשיים, כי זה דרך העולם שהיא תקלה לקשיים, כי היצר הרע לא שוקט. אז אנחנו מאוד משתדלים להמשיך את הפעילות כרגיל, לא, שלא לא תיפסק הפעילות, ובעזרת השם רק תלך ותתחזק ותתעצם. לכן כל מי שיכול לעזור לעמותה, אם זה בהוראות קבע, אם זה לקחת דיסקים ולהפיץ ספרים וכן הלאה, תבוא עליו הברכה. ואפשר לכוון בזה, ממש כפשוטו, מי שעוזר, אפשר, יכול לכוון בזה,
שבזה הוא עוזר לנו לעסוק בהפצת התורה ובגמילות חסדים, על זה מה שחזל אמרו, ניצל מחבלי משיח. כי פשוטו זה קורה. תבוא על כולה בברכה.